לכולם, ערב טוב, זמן טוב. אנחנו במהלך זמן אלול, אני חושב שעסקנו בעיקר בדברי הקדמה ומבוא, ואנחנו היום בסוף השם הולכים לעסוק ממש בהלכות ענייני זכור, ובחרתי לפתוח מפרשת השבוע, מצוות קידוש היום. מצוות קידוש היום זכתה בשולחן ערוך לכמה וכמה סימנים. בעצם השולחן ערוך מחלק את כל הדיון בהלכות קידוש לשלושה סימנים, ואחרי זה נוסיף סימן רביעי, שבא מדבר על קידוש הרבה. וגם אנחנו ננסה פחות או יותר בשלושה שיעורים להכיר את עיקרי הדברים שקשורים לברכות קידוש. הנושא הראשון של הערב מדבר על עצם החובה, עצם המצווה לקדש קידוש היום. אשר להכריז בחשיבות של המצווה המיוחדת הזאת, כך כמו שאמרתי, בחרתי לפתוח בפרשת השבוע, אחרי רבי אליעזר, וברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, הקדוש ברוך הוא בירך וקידש את יום השבת, וישראל אינם חייבים אלא לשמור ולקדש את השבת, וכאן אמרו, אבל אני מברך על הים וירד שבתות, מאריכים לו ימיו ושנותיו בעולם הזה, ויוסיפו לו שנות חיים לעולם הבא. עד כדי כך, הגיע אחר כדי רבי אליעזר למצווה הכל כך מיוחדת הזאת, מצוות קידוש היום. אנחנו כרגיל פותחים במקור הדין, ומקור חובת הקידוש, וכמה סוגיות בש"ס, אבל בעיקר סוגיה אחת מרכזית בפרק הרבה פסחים. תנו רבנן זכור את יום השבת לקדשו, זוכרו על היין. אין לי אלא ביום, בלילה מיניים, תלמוד לומר, זכור את יום השבת לקדשו. אומרת הגמרא, בלילה מיניים, עד רבה, עיקר קידושה בלילה וקדיש, וקדיש תחילת יום הבא אל הקידושה. תחילה וקדושה, אז צריך לקדש את היום, בלילה, ולא ביום. ודו, בלילה מיניים, תלמוד לומר, זכור את יום. כלומר, שאלת מיניים שצריך לעשות קידוש גם בלילה, והתשובה, כתוב בפסוק, זכור את יום. זה בדיוק הפוך. לכן אומרת הגמרא, הכי כמה, זכור את יום השבת לקדשו, זוכרו על היין בכניסתו. אין אלא בלילה, היום מיניים, תלמוד לומר, זכור את יום השבת. אז בעזרת השם, הקידוש הרבה עוד נדבר בהמשך, על הקידוש שהוא עושים ביום, ולמה מכנים אותו קידוש הרבה, זה לא הנושא שלנו להערב. מה שלמדנו אבל כאן בגמרא, זה שחזר אתם עובדים כדבר פשוט, שחובת קידוש היום היא חובה דאורייתא לכל דבר ועניין, ומקורה באותו פסוק, זכור את יום השבת לקדשו. אותם דברים נאמרים גם בגמרא במסכת ברכות, והרבה ראשונים מצטטים דווקא את הגמרא הזאת, גם שם נאמר כדבר פשוט ובלא מחלוקת, שמצוות קידוש היום הוא מצוות עשה מדאורייתא. נאמרה שם בברכות מחדשת, שגם נשים חייבות בקידוש היום, נגיעה אחת בעניין הזה של חיוב נשים בקידוש היום, נגיע תוך כדי דברים ובהמשך. אבל מה שעולה מן המקורות הללו, זה שכאמור עצם מצוות הקידוש, מצוות עשה מדאורייתא. אנחנו חושבים שמצוות צריכות כוונה, כלומר כאשר אדם ניגש ועושה קידוש בליל שבת, אז הוא צריך לכוון, לקיים את אותה מצוות עשה מן התורה, מצוות עשה של קידוש היום. מה עניינה, מה משמעותה של המצווה הזו? יותר הרמב"ם, פרק כ"ט, הלכה א' הלכות שבת, מצוות עשה מן התורה לקדש את יום השבת בעיקרים, שנאמר זכור את יום השבת לקדשו, כלומר זוכרנו זכירת שבח וקידוש. שבח וקידוש של מי? את מי משבחים? אז אנחנו באופן אינטואיטיבי כאשר שואלים את מי משבחים, ולכן נאה לשבח, כלומר רק הקדוש ברוך הוא. אבל שימו לב, הרמב"ם כשהוא אומר זוכרו זכירת שבח של מי? של היום. את היום משבחים. ואם בדברי הרמב"ם עוד מישהו רוצה היה להתווכח, אז תראו את לשונו של החינוך, לדבר דברים ביום שבת בהיכנסתו וכן ביציאתו, שיהיה בהם זכר גדולת היום ומעלתו והבדלתו לשבח הימים שלפניו ואחריו, שנאמר זכור את יום השבת לקדשו, כלומר זוכרו זכר קדושה וגדולה. מפורש בדברי החינוך שחור וגרבה, שכל עניין זכירת השבת ואותה מצוות עשה מדאורייתא באה לשבח ולרומם את יום השבת, את יום השבת של עצמו. שוב, אני חושב שזה ברור מאוד גם ברמב"ם, אבל בחינו זה ממש ממש מפורש. לא קראתי את הסיפא בהלכה ברמב"ם, כאשר הרמב"ם אומר שמצוות הזכירה הזאת היא בכניסתו וביציאתו. מכאן מוכרח שלדעת הרמב"ם גם חיוב הבדלה הוא בדיוק כמו חיוב הקידוש, אבל על זה בעזרת השם עוד חזון למועד, בהמשך זמן חורף נקדיש דברים גם לעניין הבדלה. ואם כן, מצוות קידוש מצוות עשה מן התורה, והרמב"ם והחינוך בעקבותיו, כמו בכל מקום, מדגישים את העניין הזה של זכירת שבח וקידוש. כמו שאמרתי, היות שבאמת מדובר על מצווה מדאורייתא, החינוך מעיר כדבר פשוט, שבכל ספק בעניין הקידוש, ספק דאורייתא לחומרא, אדם מתלבט אם הוא עשה או לא עשה, לא זוכר אם עשה קידוש או לא עשה, מן הספק צריך לעשות שוב, כי אכן המצווה היא מצוות עשה מן התורה לכל דבר ועניין. מי שגם מקדיש תשומת לב מיוחדת למצוות הקידוש הוא הרב סולובייצ'יק, בשיעורים לזכר רב אמרי, בכרך השני הקדיש לא פחות מאשר שלושה שיעורים שונים
שבהם הוא עוסק בכל הנושאים של ענייני קידוש. אז כמובן לא נקיף עכשיו את כל שלושת השיעורים כדרכו מעריך בדברי אגדה ולמדנות, אבל הבאתי כאן כמה טעימות מן השיעורים הללו של הדרין ושיעורים לזכר הרב הארי. והראשונה כאן שבאו להתמודד עם אותה נקודה שהדגשנו, מהו השבח המיוחד שאותו משבחים בקידוש. אז אמרנו שבאמת מוכר שמדובר על שבח היום, אבל הרב סולובייצ'יק מבין, כמו שאמרנו מקודם, מה זאת אומרת שבח היום? כאשר משבחים, משבחים את הקדוש ברוך הוא, לא משבחים את היום. ובכל זאת מציע הרב סולובייצ'יק מהלך שבנוי, יש לו שתי טענות שבנויות אחת על גבי השנייה, וכותב הגריד, הרמב״ם לא פירש תוכן השבח והקידוש, ולא בער על מה ועבור מה עלינו לשבח, ומה אנחנו חייבים לפרט. אך לפומרי אתה, פשר דברה, שהמצווה כוללת שבח לקדוש ברוך הוא על שנתן לנו את השבת. מה זה מדייק מכל לשונות הקידוש והתפילה? שיש כאן איזשהו מימד של נתינה. זה חוזר ממש לדברים שבהם פתחנו, למתנה טובה שיש לקדוש ברוך הוא מבית בנסה ושבת שמה. כלומר, השבח הוא על זה שקיבלנו את השבת. אבל אני חושב שאם באמת עיקר העניין הוא עצם זה שהקדוש ברוך הוא התחיל לנו שבת, ובאמת, איך הם נראים לחיים שלנו בלי שבת? אפשר לדמיין לך דבר כזה, שבוע שאין בסיומו שבת. אז באמת יש שבח גדול על זה שהקדוש ברוך הוא התחיל לנו שבת, אבל עדיין אם זה העיקר, אם זה המוקד, אז באמת לא ברור הלשון שראינו ברמב״ם ובחינו, שהשבח הוא שבח היום. כי השבח הוא לא שבח היום, השבח הוא שבח הקדוש ברוך הוא שנתן לנו שבת. ובאמת הרב סולובייצ'יק מחדד את זה יותר, מציע טענה נוספת, ואני חושב שזה עומק העניין. הוא אומר שעסקנו עד פה בבית אחד של שבח וקידוש, וחובתנו לשבח את הקדוש ברוך הוא על שנתן לנו את השבת וקידשנו על ידה. ברם ישנו גם חיוב אחר, אנו חייבים ביום השבת לשבח את הקדוש ברוך הוא על שברא עולמו בשישה ימים, ואז הוא מחדד הרב סולובייצ'יק ואומר שזה שבח על הבריאה המתחדשת ועל השביתה מאותה בריאה, וזה ממש פרשת שבח. כלומר, השבח כאן הוא לא על עצם זה שקיבלנו את השבת, אלא על תופעת השבת, על זה שיש בכלל שבת בעולם. וכאשר אתה מודע על השבת, אתה בעצם, השבת שכמובן זכר למעשה בראשית, וגם לזה נחזור עוד מעט, אבל עצם זה שאתה משבח ומקדש את השבת, בנקודה הזאת אתה מדגיש את היופי והמשמעות והחידוש שבבריאה, וזה שהבריאה מוליכה אל היום השביעי, שבו הקדוש ברוך הוא שבת ואימא. אם כן, בעצם מבחינה לוגית, זה היה צריך קודם להתחיל מהטענה השנייה. כלומר, אתה קודם כל משבח על עצם זה שיהיה שבת, ואחר כך אתה משבח על זה שהשבת ניתנה לנו. אני חושב שבכוונה הרב סולובייצ'יק בונה את זה ככה, כדי להגיע לנקודה מהותית יותר, וזה השבח על עצם תופעת השבת בעולם. כמו שציינתי כאן בהערה למטה, שם בהמשך השיעור, זה הייתי אומר הרעיון, מה שכאן לפנינו, בהמשך הרב סולובייצ'יק מציע כדרכו פלפול הלכתי, שנגזר את דעתו מן הרעיון הזה, והוא רוצה לראות את הקידוש כמתיר. כאילו, מי בכלל התיר לנו להנות מהמתנה הטובה הזאת שנקראת שבת, וכמו שהברכה נתפסת כמתיר, עד שלא ברכת, אתה לא יכול להנות מן האוכל, כך גם הקידוש נתפס כמתיר של הנאה מכל העולם, של הנאה מן הבריאה, ומן השביתה שנתחדשה ביום השביעי, כאן דברי הרב סולובייצ'יק שם, באותו שיעור. כאמור, דבר פשוט הוא, שחובת הקידוש חובה מדאורייתא, כך מפורש בסוגיה, וחז"ל גם מציינים את המקור, זכור את יום השבת לקדשו. וזה שהרמב״ם אומר בפירוש שיהיה בהם זכר גדולת היום ומעלתו, משהו שהרמב״ם מבין, וזו בעצם הכותרת לכל סדרת השיעורים שלנו, הרמב״ם מבין שהמקור למצוות קידוש זה זכור, הזכירה, זכירת שבח וקידוש. ובנקודה הזאת כנראה הרמב״ם חלק על הרמב״ם. הרמב״ם כמובן איננו מפקפק בעובדה שמצוות קידוש מדאורייתא, כאמור זו גמרא מפורשת, דברי חז"ל מפורשים ואין מישהו בראשונים שמפקפק בה, אבל הרמב״ם בפירושו לתורה בקטע שחלקים ממנו כבר הספקנו ללמוד בזמן אלול, הרמב״ם דן בהרחבה בפסוק הזה זכור את יום השבת וקדשו, הוא מסביר שמצוות זכור את יום השבת אינה מתקיימת בשבת. מתי מקיימת מצוות זכור את יום השבת? כל השבוע. אז רש"י בפירושו לתורה מזכיר את הנהגתו של שמאי, שכל בהמה נאה, כל דבר יפה שהוא מוצא במשך השבוע, שומר את הכל לשבת, שנאמר זכור את יום השבת. כידוע, בית הלל או הלל חולק על שמאי בנקודה הזאת ואומר,
ברוך השם יום יום, למדנו זה לא מזמן בדף יום, מסכת ביצה, והרבנו בנקודה הזאת, ורש"י מעתיק את דרשתו של שמאי, והרמב"ן משיג לכך, הוא אומר, מה פתאום פירשת פסוק לפי עמדת בית שמאי, אנחנו בית הלל, אנחנו עמדת ברוך השם יום יום, שלא כל דבר שומרים לשבת, אבל אומר הרמב"ן, גם מי שהולך עם בית הלל, איננו פטור מעצם מצוות זכור את יום השבת כל ימי המעשה. ובמקומות אחרים באמת נזכר שעצם העובדה שאנחנו מונים את הימים, ראשון, שני, שלישי, רביעי, זה כשלעצמו מצוות עשה. לזכור את יום השבת. אנחנו מונים את הימים לשבת. אם כן, לדעת הרמב"ן, מצוות זכור את יום השבת לא מדברת על קידוש. מצוות זכור את יום השבת מדברת על מה שעושים כל ששת ימי השבוע, כאשר אנחנו מסבבים את כל הימים שיהיו סביב השבת. אז מהו המקור למצוות קידוש שגם היא מדאורייתא שנייה אחת? אומר הרמב"ן, אבל לרבותינו, אני קורא באמצע הקטע במקור שבע, אבל לרבותינו עוד בו מדרש ממילת לקדשו, שנקדשהו בזיכרון, כעניין, וקידשתם את שנת החמישים שנה, שהוא טעון קידוש בית דין, לומר ביובל מקודש מקודש. אף כאן ציווה שנזכור את יום השבת בקדשנו אותו, וכך אמרו במחילתא, לקדשו, קדשהו בברכה, מכאן אמרו, מקדשים על היין בכניסתו. אם כן מבין הרמב"ן לכן ודאי קידוש מצווה דאורייתא, אבל המוקד הוא לא לזכור, המוקד הוא בסיפא של הפסוק, בלקדשו. והרמב"ן נותן כאן דוגמה מאוד מרחיקת לכת, אומר הרמב"ן שקידוש בשבת דומה למה? דומה לבית דין שמקדשים את שנת היובל ואומרים מקודש מקודש, שזה גם קצת מזכיר את קידוש החודש של בית דין. למה אני אומר שיש לזה חידוש מאוד גדול בדברי הרמב"ן? שכן, שנת היובל, אם בית הדין אינם מקדשים אותה, אם אין בית דין שיאמר מקודש מקודש על שנת היובל, אז באמת אין משמעות ליובל. אין שנת יובל. האם זה נכון על שבת? האם לא, אם כשאנחנו חלילה לא נעמוד בלב שבת ולא נעשה קידוש, האם אז השבת איננה קדושה, איננה מתקדשת? ברור שלא. ובכל זאת מבין הרמב"ן שכל הרעיון של הקידוש הוא אף על פי שקדושת השבת קביעה וקיימה מששת ימי בראשית. אף על פי כן מי שעושה קידוש בליל שבת מצטרף לאותה קדושה. לוקח חלק באותה קדושה. זה החידוש של הרמב"ן. זאת הטענה. ואז הוא אומר שכלשון אנחנו מדלגים לשיעור אחר, באותו, שם באותו קובץ השיעור הבא אחריו, שיעור שהכותרת שלו היא באמת קידוש כמקדש השבת. מסביר הרב סולובייצ'יק שעניין הקידוש איננו מתמצא בריצוי דברי שבח. זה השיעור הקודם שלו שם, זה הרמב"ם, והכינו שדיברנו עם קודם. יש בו גם משום פעולת קידוש ויצירת קדושת היום ממש, מעין קידוש ראשי חודשים. כשהתורה אומרת זכור את יום השבת לקדשו, אינה מתכוונת לצוות לנו על סידור שבח או על צירוף תואר מקודש, כי אם על מעשה קידוש ממש, שנקדש את יום השביעי על ידי פעולת קידוש. כנסת ישראל משתתפת עם הקדוש ברוך בשכלול קדושת היום, כיום שבת בראשית וכיום טוב מקרחון. הדבר הזה הוא ללא ספק חידוש גדול, ברמב"ן הוא ממש מפורש, שחור על גבי לבן, אבל סולובייצ'יק רוצה להוכיח מהלכות הקידוש, כולל אלה שברמב"ן, שהוא גם כן שותף במידה זו אחרת לתפיסה הזאת של הרמב"ן, שיש מקום שבו גם אנחנו שותפים בקידוש של יום השבת. אבל אני מדגיש שוב, הדבר הזה הוא חידוש גדול, אפילו חידוש גדול מאוד, שכן קדושת השבת, בשונה מקדושת ראש חודש, או מועדים, או יובל, שהיא באמת תלויה בעם ישראל, לקדש ישראל והזמני, אבל גם בשבת יש מימד כזה. ומיד נגיע בהקשר אחר, אני חושב ללב העניין הזה, המשך אותו שירות של הרב סולובייצ'יק, יהיה קשור לנקודה שממש נגיע אליה עוד מעט. סוף דבר, מקורו של הקידוש מהפסוק זכור את יום השבת לקדשו, נחלקו הרמב"ם והרמב"ן האם היא זכור את יום או מלקדשו, אבל ככה או ככה ודאי שמדובר על מצוות עשה דאורייתא, לכל דבר בעניין זכירה, שבח וקידוש. זה דבר כן, לגבי לזכור השבת, בקצה אנחנו מונים את הימים לפי שבת. האם זה ספציפית כי פורמלית אנחנו סופרים את הימים ככה ב-1, 2, 3, כאילו ראשון, שני, שלישי, או כי אנחנו רואים שיר של יום, או פשוט זוכרים את זה? לא, לא קשור לשיר של יום, לא. זה עצם העניין של לומר ראשון, שני, שלישי, מה זאת אומרת ראשון? זאת אומרת שאתה סופר משהו, אתה שווה את זה לסנדי, מנדי, טיוזדי, אז כל אחד מהם יש לו שם בפני עצמו. כל אחד ממבטא איזושהי מהות, אין זיקה בין סנדי למנדי. יכול להיות שבמקורות של השמות הללו, שהם כנראה מגיעים לכל מיני דברים אליליים או על גבול האליליים, אז יש איזשהו עניין, אבל ודאי שהם לא סובבים סביב משהו. זה שונה מראשון, שני, שלישי, אתה סופר, מה אתה סופר?
את הימים שעברו מהשבת ואת הימים שנקראת השבת הבאה. אבל זה לא קשור לעניין של שיר של יום. זה נכון שגם בשיר של יום אומרים מצווה, אבל זה לא, זה לא הנקודה, זה מתכוון ממש לעצם השימוש בספירה הזאת. יפה, אז עד כאן לגבי יסוד חדיש. כל אחד יודע וכל אחד זוכר, קידוש בליל שבת, קידוש היום, זו מצווה שמתקיימת על הכוס. אז כך ראינו כבר בגמרא עצמו בפסחים, שנאמר שצריך לקדשהו על יין, אבל הסוגיה המרכזית שעוסקת בנושא הזה היא הסוגיה בתחילת מסכת נזיר בדף ג', ושם מתלבטת הגמרא האם נזיר יכול לשתות מיין של קידוש. אז לא נלמד עכשיו את הגמרא, כי אנחנו לא לומדים מסכת נזיר, ואפילו את המאירי שהבאתי כאן אני לא אקרא בפנים, אומר את זה בלשוני, המאירי נעזרתי בו כי הוא מביא בקצרה את המחלוקת שמופיעה שם ברש"י וברבנו תם והפכות, רש"י מסכת נזיר הוא לא רש"י, הוא המפרש, והתוספות שם מעריכים הרבה. יש מן הראשונים, כמו למשל המפרש, שהוציאו מתוך אותה סוגיה במסכת נזיר, שקידוש על היין הוא דין דאורייתא. לא שקידוש הוא דין דאורייתא, זה מוסכם לכולי עלמא, זה מה שדיברנו לפני רגע. אלא שעצם הצורך לקדש דווקא על כוס של יין, גם זו חובה מדאורייתא. רבנו תם שם בתוספות חלק על הדבר הזה מכל וכל, והרוב הגדול של הראשונים הולכים אחרי רבנו תם, כמו שמפורש ברמב״ם גם בהלכות נזירות וגם בהלכות שבת, מדברי סופרים, לקדש על היין ולהטיל על היין. כלומר, עצם חובת הקידוש היא חובה מדאורייתא, ברור שלעשות קידוש דווקא על היין, זה כבר דין דרבנן דובה, והחינוך כדרכו מביא גם את העניין הזה, וקושר אותו לשורשי המצווה, החינוך כידוע בכל מצווה, מביא את שורשיה, כלומר את טעמיה, ומסביר החינוך שצריך דווקא על היין, ויש כאן חיבור מאוד מעניין בחינוך, שמסביר שלפי שטבע האדם מתעורר בו הרבה, שהוא סוען ומסמן. כלומר, יש כאן שני צדדים, שתי משמעויות שיש לכוס יין, משמעות אחת זה היין בהיותו חלק מן הסעודה, המשמעות השנייה, היין בהיותו משמח. שני הדברים הללו מתלכדים יחד, ואפילו חוזר, כמו בכל מקום, על קריאתו שלפי התעוררות האדם ומעשהו, יתפעל על הדברים לעולם, וכמו שאנחנו אומרים את זה בדרך כלל, שאחרי המעשים נמשכים הנבבות. כן, גם כאן אומר אפילו, זה שיש צורך בכוס של יין, זה בא כדי לשלב יחד את הסעודה ואת השמחה ולייצר את אותה התעוררות גדולה. בעל הפרימי גדי כתב פתיחה כוללת לכל השולחן ערוך אור החיים, שבה הוא עוסק בכל מיני, הייתי אומר, עקרונות תורה שבעל פה, עקרונות בלימוד תורה שבעל פה, עקרונות בפסיקת הלכה. הפרימי גדי עושה עסק גדול מתוספות בתחילת מסכת סוכה, גם זה כשלמדנו לא כל כך מזמן בדף יומי, דיברנו על זה בהרחבה. תוספות בתחילת מסכת סוכה אפשר להבין ממנו שאם יש תקנת חכמים, שוודאי שהיא דין דרבנן, שקשורה למצוות ישיבה בסוכה, ואתה לא קיימת את אותה תקנה מדרבנן, ישבת בסוכה, אבל לא קיימת את אותה תקנה מדרבנן, אז לא יצאת ידי חובת המצווה אפילו מדאורייתא. כלומר, קיימת את המצווה בפשטות, כדין דאורייתא, אבל לא קיימת את אותו פרט שמדרבנן. אם ככה, לא יצאת אפילו ידי חובת המצווה מדאורייתא. הקשר של התוספות שם, מי שהיה הוא בסוכה ושולחנו בתוך הבית, אז חכמים אומרים שזה בעיה, למה? גזרה שמה יימשך אחר שולחנו. טוב, אבל סוף כל סוף ישב בסוכה או לא ישב בסוכה? ישב בסוכה. התוספות שם משמע לו, לא קיים מצוות סוכה. ככה הם עומדים בגמרא, כאשר הלכו לבקר את רבי יוחנן בן החורנית, ואמרו לו, אם כך היית נוהג, לא קיימת מצוות סוכה מימיך. ממש לא יצאת ידי חובת המצווה מדאורייתא, אם לא קיימת אותה כמו שאומרים חכמים. אז הפרימי גדי עושה עסק גדול מן הדבר הזה, ואז הגיע לעניין שלנו, ומחדש חידוש עצום ואומר, שנקיתנה מהנה מילה נעלתה וכתיבנה, כל מילה דרבנן אמרו במצוות עשה שצריך לעשות כך, אם הזיד ולא עשה כן, אף מן התורה לא יצא. ויצא לנו הדמיון כך, למשל, מי שהתפלל תפילת 18 בשבת והזכיר שבת, שמהתורה יוצא ידי חובת קידוש, כי הוא אמר מקדש השבת, אבל מכל מקום, הואיל וחזר הסמכו הקרא על כוס יין וקידוש במקום סעודה והשקעה, אם כן, אף מן התורה לא יצא. והיא למשל, אם שמע אחר כך מקטן שהגיע לחינוך, לא יצא. כלומר, מבין הפרים מגדים, שמי שלא קידש על כוס יין, לא קיים את המצווה מדאורייתא. היית יכול להבין בפשטות, טוב, לא קיים את התקנת חזר של כוס יין. לא, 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 אומר אפילו, אומר הפרים מגדים, סליחה. הוא לא יצא אפילו ידי חובת המצווה מדאורייתא. טוב, אז כמו שאמרתי, הדיון הזה באותו תוספות במסכת סוכה שעליו נבנה כל הבניין המפואר הזה, הדיון הזה הוא דיון גדול, ורוב האחרונים מסתייגים מזה, ודאי עלות למעשה לא מקבלים את התביעה שמי שלא קידש על כוס יין לא יצא ידי חובה מדאורייתא, וזה הנושא הבא שמיד נעסוק בו,
אבל עדיין, אחרי מגדים, היה לי חשוב כן להביא אותו, כי הוא בהחלט מציב במקום מאוד משמעותי, במקום מאוד מרכזי, את החובה לקדש על הכוס, ששוב, הוא עדיין מפורשת במדברי חז"ל, אבל לדעת רוב הראשונים כדין דרבנן ולא כדין דאורייתא, התשובה שיש כאן של החתן סופר, נוקטת את אותו רעיון, אבל בלשון קצת יותר מתונה. כלומר, ברור שיוצאים ידי חובת קידוש מדאורייתא גם בתפילה, ואף על פי כן, כמו שהזכרתי מקודם, מצוות צריכות כוונה, ורוצה אדם, לקיים את המצווה כהלכתה, ולכן הוא מתכוון לקיים מצוות קידוש דווקא על הכוס ולא בתפילתו. וכדי להסביר את הנקודה הזאת אנחנו צריכים לעבור אל הסעיף הבא ולהבין קצת יותר, אז באמת האם אפשר לצאת ידי קידוש בתפילה. לפני כן אנחנו נראה פה הערות, כן? יין דווקא או שחר בכללי? אז זה הנושא בעזרת השם של הפעם הבאה. בסדר, אמרתי שמשתדל לחלק דיון לקידוש בשלושה חלקים, הדיון לפעם הבאה ידבר בדיוק על הנקודה הזאת, על איזה יין מקדשים, על האפשרות הזה של החג, כל הימים של שחר המדינה וכן הלאה וכן הלאה, כל אלה ועוד, וזאת השם בשבוע הבא, כן. אם מגדם מדברים רק כאן מקרה של זיק, שחשב לצאת. אתה צודק, כך מדויק מדבריו, כך גם צריך לומר, כן, שבגלל שמדבר על ידי רבנן, אז סביר יותר שבאמת זאת הכוונה. יפה. טוב, אז כאמור, מה שעומד פה ברקע, גם של הפרי נגדים, גם של החתם סופר, זה בעצם שאלה אם אכן מצוות קידוש מדאורייתא. ואת כל הקידוש על היין הוא רק מדרבנן, אזי אולי באמת לא חייבים דווקא על היין. הרי מה אנחנו אומרים על היין? לוקחים כוס של יין, ומה אומרים? ברוך אתה השם, מקדש השבת. נו, את הראשון, ברוך אתה השם, מקדש השבת, אומרים גם בתפילה. זו אותה ברכה עצמה, הברכה שאנחנו אומרים בקידוש, היא גם הברכה שאנחנו אומרים בתפילה. אז האם אפשר לצאת ידי חובת קידוש בתפילה? המקור המרכזי בנושא הזה הוא המגן אברהם, בו פלפלו ודנו בהרחבה כל האחרונים, אבל כדי להבין את המגן אברהם צריך שוב להקדים עוד שורה אחת בגמרא שם בפרק עבדי יצחק. אומרת הגמרא, אמר רבך אבא יעקב, וצריך שיזכיר יציאת מצרים בקידוש היום, תבהך למען תזכור את יום, צריכה מארץ מצרים, ותבהך תזכור את יום השבת בקדשו. כלומר, יש ממש גזרה שווה שמלמדת, שאף על פי ששבת היא זכר למעשה בראשית, ברור שזה עיקר עניינה וזה עיקר משמעותה, צריך להזכיר בשבת גם זכר ליציאת מצרים. ומה המקור? גזרה שווה למען תזכור את יום וזכור את יום השבת לקדשו. מישהו יכול אולי להביא מקור יותר פשוט לזה שצריך להזכיר יציאת מצרים בקידוש? שבת רץ חנן. יפה מאוד. וזה חוזר לשיעור שבו פתחנו, ממש לדברי הפתיחה שלנו של כל השיעורים הללו, ולעובדה שבאמת בשבת יש כפל משמעויות. יש שבת של פרשת יתרו שהיא זכר ליציאת מצרים, יש זכר למעשה בראשית, ויש שבת של פרשת ואתחנן שהיא זכר ליציאת מצרים. וזה משלים את אותו רעיון יפה שראינו מקודם בדברי הרב סולובייצ'יק, את העניין של קידוש כמקדש השבת, ועל זה אומר הגריק, ועכשיו הוא משלים את הרעיון. בדיברות האחרונות, קדושת שבת מצמדת לקדושת מדים, כי אף היא מהווה זכר ליציאת מצרים. קדושה זו נתפסת בקביעות וקידוש של ישראל כמו יתר המועדים. אם אתם זוכרים, קראנו את זה גם כן עכשיו בסוכות בחג הראשון, פרשיית המועדים באמור, כיצד נפתח את פרשיית המועדים באמור? בשבת, מתחילים בשבת, ואחר כך עוברים לשאר המועדים. ואם כן, המועדים כולם בוודאי הם זכר ליציאת מצרים, אבל השבת היא גם חלק מן המועדים. נכון, יש בשבת גם משמעות בפני עצמה של זכר למעשה בראשית, אבל היא גם חלק מן המועדים. ואז מסביר הרב סולובייצ'יק, אמנם אנו אומרים בתפילה מקדש השבת, ולא אומרים מקדש ישראל והשבת, משום שהשבת באמת קדושה ממד עולם, זה גמרא מפורשת, שבשבת לא אומרים מקדש ישראל והשבת, היא קדושת השבת קביעה וקיים. אבל בכל זאת ישנה בחינה אחת בקדושת שבת, שחלה על ידי פעולת קידוש וקביעות כמועדים. ובחינה זו, היא הרקע למצוות קידוש היום, שהיא מצווה מן התורה. ואם כן, תוכן המצווה איננו אמירת דברי שבח גרייד על יום השבת, כמו שדיברנו מקודם, אלא חובה לקדש היום ממש, לרפדו בקדושת שבת הקדושה בפרשת מועדים. ולכן היה כל כך חשוב אותה פתיחה שפתחנו על זכר יציאת מצרים וזכר למעשה בראשית, הדיברות של יתרו ודיברות של בית חנה. ואם כן, באמת שבת קביעה וקיימת, והקדושה של שבת חלה מעניין, אבל בכל זאת בגלל שיש בשבת את אותו מימד שהוא גם מימד לאומי היסטורי שלנו שהוא זכר יציאת מצרים, לכן יש בשבת גם צורך שאנחנו ניקח חלק, שאנחנו נקדש, מבחינת נקדש ישראל והשם. לכן גם אומרת הגמרא שחובה להזכיר את יציאת מצרים בקידוש, כי בסופו של דבר השבת גם היא חלק מאותה מערכת גדולה של החגים והמועדים שהם זכר ליציאת מצרים. אז זו הגמרא בפני עצמה, הגמרא שמחדשת כאמור, שאכן צריך גם להזכיר יציאת מצרים בקידוש. אז כמו שאמרתי מקודם, כל האחרונים פלפלו ודנו בהרחבה רבה במגן אברהם,
אבל לא כל האחרונים הכירו את תוספות ריג, לא היה לכל האחרונים תוספות ריג, והתוספות ריג, הרבה לפני המגן אברהם, מאות שנים לפניו, אומר אותו דבר כמו המגן אברהם, אבל הפוך. מיד נראה שהמגן אברהם רוצה לומר שבאמת עיקר הקידוש זה קידוש על היין, קידוש על הכוס, אבל אפשר לצאת גם בתפילה. זה מה שיאמר המגן אברהם. התוספות ריג אומר אותו דבר, אבל הפוך. מה הכוונה? בוא אומר. אומר תוספות ריג כאן במקור 18. כבר הוכחתי למעלה שמדאורייתא אינו אלא מה שאנו אומרים בתפילה, ועל הכוס היא מדרבנן. ובכל המועדים אנו מזכירים יציאת מצרים בקידוש היום של תפילה, אף על פי שאנו מזכירים בקידוש על הכוס, אבל בשבת, בקידוש על הכוס אנו אומרים זכר יציאת מצרים, ובקידוש התפילה אנו אומרים אותו, וכאשר למה לא נתקע לו פה בשבת בתפילה, שעיקר מן הקידוש, מן התורה. כלומר, שוב, אני חוזר, אתם יודעים, בואו בכל זאת נראה את זה שורה אחת, אומר המגן אברהם, ונראה לי דאורייתא, בקידוש שאומר בתפילה סגין, דקרקטיב, זכור את יום השבת לקדשו. והרי זכר אותו, בקידוש במקום סעודה רבנן תקנו. אז שוב, זו ממש אותה טענה כמו הריד, אבל כמו שאמרתי מקודם, בהדגשים שונים. הריד מבין שעיקר מצוות קידוש היום בשבת היא התפילה. היא התפילה, היא לא הקידוש של הכוס. המגן אברהם אומר, יוצאים גם בתפילה. תוספות ריד אומר, עיקר הקידוש הוא התפילה. ולמה? כי אם באמת עיקר החובה הזה לזכור את יום השבת ולברך ברוך אתה השם מקדש השבת, אז זה בדיוק מה שעושים בתפילה. אז מה הקשה לריד? שוב, היכן הריד הזה כתוב על אותו משפט במראה המסכת פסחים שאומר שצריך להזכיר גם את יציאת מצרים בקידוש, ואז אומר הריד, אז משהו פה לא הגיוני. מצד אחד עיקר מצוות קידוש היא התפילה ולא הקידוש של החוץ, אבל מצד שני בתפילת שבת אנחנו באמת לא אומרים אף מילה על יציאת מצרים. כל התפילה היא רק ספר למעשה בראשית, והריג לא מתארץ, הריג נשאר וצריך להיות. כאמור, המגן אברהם טוען את אותה טענה, אבל הוא בכלל לא מקשה את הקושייה. שוב, הקושייה שמפורשת לדברי הריג. למה? איך אנחנו יוצאים ידי חובת קידוש בתפילה? הרי לא הזכרנו זכר ליציאת מצרים. המגן אברהם פשוט אומר, יוצאים ידי חובת הקידוש גם בתפילה, ולא מתמודד עם השאלה הזאת של זכר ליציאת מצרים. אז כמו שאמרתי, הרבה האחרונים כנראה לא הכירו את התוספות ריג ולא היה לפניהם, ולכן הם את כל הדיון הזה ניהלו סביב המגן אברהם, כמו למשל המנחת חינוך שהזכרנו מקודם, המנחת חינוך מצטט את המגן אברהם, ופשוט דוחה אותו מהלכו, אמרו זה לא יכול להיות. אי אפשר לצאת ידי חובת קידוש בתפילה, זה לא ייתכן. כי חובה להזכיר זכר ליציאת מצרים, ובתפילה לא אומרים זכר ליציאת מצרים, ולכן לא יוצאים ידי חובת קידוש היום בתפילה. כך אומר המנחת חינוך, ולכן הוא דוחה את דברי המגן אברהם, והביאור הלכה כאן בסימן רשעין א' באמת מצטט את העניין הזה של המנחת חינוך. איך בכל זאת אפשר ליישב את דברי המגן אברהם? אז מציע הביאור הלכה בתוך דבריו שני תירוצים. התירוץ הראשון, שבאמת כל הגמרא במסכת פסחים אינה אלא אסמכתא דאורייתא. כלומר שהדרישה הזאת להזכיר זכר ליציאת מצרים זה לא לעיקורא מדאורייתא. מדאורייתא לא צריך להזכיר זכר ליציאת מצרים. מדאורייתא צריך לדבר רק על השבת. ולומר מקדש השבת ותו לא. טוב, לא יודע, אחרי שראינו שזה כל כך יפה, אחרי שראינו שיש כל כך הרבה משמעות בזה שהשבת היא גם זכר יציאת מצרים וגם זכר למעשה בראשית, לבוא ולומר שכל העניין של זכר יציאת מצרים זה רק אסמכתא וזה מדי רבנן, קשה. טוב, התירוץ השני של עבור הלכה אבל הוא הרבה יותר קשה, הוא אומר, נו, אז איך בכל זאת אומר המגן אברהם שיוצאים בתפילה? אז הוא אומר, מה איזה שאלה? בתפילה אומרים זכר יציאת מצרים. בתפילה, בשבת אומרים זכר יציאת מצרים? איפה מזכירים את יציאת מצרים בתפילת ליל שבת? יפה מאוד, בקריאת שמע וברכותיה. אז מנסה הביאור הלכה לעשות ממש איזשהו דוח הגדול ולהגיד, תתייחס לכל תפילת ערבית כאל חטיבה אחת. חטיבה אחת שכוללת גם זכר יציאת מצרים בקריאת שמע וברכותיה, וגם מקדש השבת בתפילת עמידה. ועוד יותר מציע להידחק, שאתה יודע מה, אתה יודע איפה יוצאים ידי חובת קידוש מדאורייתא? וזה שאומרים ושמרו, נכון? והרבה קהילות נוהגים לומר ושמרו בני ישראל את השבת אחרי השכיבנו, אז זה בעצם הקידוש. אמרתי זכר ליציאת מצרים ואחר כך אמרתי ושמרו. טוב, ברור שזה דוח עצום, ולכן הביאור הלכה בסוף דבריו באמת אומר שקשה מאוד לסמוך על המגן אברהם. שוב, אנחנו נוקטים שאזכור יציאת מצרים מדאורייתא, ולכן עיקר הקידוש הוא דווקא הקידוש על הכוס, הקידוש שבו אנחנו באמת אומרים בפירוש גם תחילה למקראי קודש זכר ליציאת מצרים וגם זכר למעשה בראשית, כדי לקבל תמונה יותר שלמה של מהותה ומשמעותה של השבת. כך דברי הביאור הלכה. מתי בכל זאת סומכים במרכאות על המגן אברהם? זה שאלת ריב, מה שנקרא, זה צריך ככה מי ש...
חפש שאלות טריוויה, מתי בכל זאת נוהגים כמו המגן אברהם? כאשר יום כיפור חל בשבת. מה מיוחד כאשר יום כיפור חל בשבת? שמת לא עושים קידוש על הכוס. אז מעירים רבים שלא נקיים קידוש על הכוס, אבל לפחות צריך להתכוון לקיים מצוות קידוש בתפילה. כאשר אומרים לקדש השבת. האמת אבל, שגם מי שנוהג ככה, לא קשה כל הקושייה הגדולה שמקשים על המגן אברהם, מדוע? כי מה מברכים כאשר יום כיפור חל בשבת? מקדש השבת בישראל, ויום הכיפורים, המלך מוכר וסולח לעוונותינו וכולי, מקדש השבת בישראל ויום הכיפורים, כבר פותחים ואתה וחרתנו מכל העמים, ותן לנו את יום הכיפורים הזה לנחילה לסליחה וכפרה, זכר ליציאת מצרים. ואז מגיעים למקדש השבת בישראל והזמנים, ולכן דווקא ביום כיפור זה פחות קשה, כי בגלל שאנחנו פנים ביום כיפור תפילת מועדים, ולא תפילת שבת, אלא רק מזכירים בתוך זה גם תפילת שבת, ממילא אפשר להבין שיוצאים ידי חובה, אבל באמת כך מובן שכאשר יום הכיפורים חל בשבת, אתה צריך באמת להתכוון לקיים מצוות קידוש היום, בעצם זה שמתפללים ומזכירים גם את קדושת השבת. אז רבי איגר מעיר על הנקודה הזאת של יום כיפור שחל בשבת, אבל אז מוסיף רבי איגר משהו שאת זה עבור על הרק או ממש לא יכול היה לקבל, ואומר רבי איגר כאן במקור 22, וגם בכל יום, לאו דווקא תפילה, אלא דכל שמזכיר שבת, ואומר שבת התמתה, גם כן יוצא, ומכל מקום מזכיר שבת, זה טוב. הוא אומר, כי בעיקר, רק לדעתי הלאה, אם אתה כן מקבל את המגן אברהם, ואתה אומר שבאמת יוצאים ידי חובה בתפילה, אז מי אמר לך שהנוסח המדויק הוא ברוך אתה השם מקדש השבת? הרי מה צריך לעשות? להזכיר זכירת שבח וקידוש. אז אם אמרת שבת שלום, או שבת טובה, אז הזכרת את מעלת יום השבת. את שבחו של יום השבת. ולכן, לפי רבי עקיבא איגר, אפילו אמירת שבת שלום, אפשר לצאת בה ידי חובת קידוש דאורייתא, וזה כמובן חידוש הרבה יותר מרחיק לכת, ואת זה כאמור עבור הלכה מצטט, וכבר אומר, על זה אי אפשר לסמוך, אבל גם כאן, יש כאלה שרצו לפלפל, וזה מה שהזכרתי כאן בהערה, עמדתי לזה מקודם, המקור לזה שקידוש דאורייתא, יש כמה מקורות בש"ס, אחד מהם זה הגמרא בברכות בדף כ', שאומרת שלא רק גברים חייבים לקידוש היום מן התורה, אלא גם נשים. כלומר שזה לא מצוות עשה שהזמן זה מצוות עשה שהזמן דרמה, אבל היות שנשים מוזהרות לאיסורי שבת, אם אליהן חייבות גם לקידוש היום. וכן רצו לדון כמה אחרונים ולומר כך, בהרבה משפחות מקובל, שבעל הבית, שהגברים נמצאים בבית הכנסת, מפעלים תפילת ערבית. אז לפי המגן אברהם, הם כבר יצאו ידי חובת קידוש, כי הם אמרו בתפילה מקדש השבת. אבל אישה שלא התפללה ערבית כליל שבת, היא לא אמרה מקדש השבת, אז יוצא שהאיש חייב רק מדי רבנן, כי את מצווה דאורייתא הוא כבר קיים בתפילה, אבל אישה חייבת מדאורייתא, וזאת שאלה גדולה, אם מי שחייב רק מדי רבנן, יכול להוציא את מי שחייב מדאורייתא, והאחרונים מפלפלים בדבר הזה, כל אחד כיד השם הטובה עליו, ומתחילים ומעריך בדבר הזה עד מאוד, ויש כאלה שרצו לומר, אתה יודע מה המפלט? המפלט זה רבי עקיבא איגר. כמה רבי עקיבא איגר זה המפלט? כי אם הגברים יצאו ידי חובה כשהם אמרו מקדש השבת בבית הכנסת, אז גם האישה יצאה ידי חובה כשהיא אמרה שבת שלום. כאילו אם זה מועיל, אז גם זה מועיל, ואז יוצא שכולם חייבים רק בדי רבנן. טוב, זה כבר ממש לפלפול הגלמה, אבל אם כבר להשלים רק את הפלפול, אז זה רק הערה ודבר נחמד. כמה מפוסקי הזמן שאלו על בעיה. אדם הלך לפלל מנחה של שבת אחר הצהריים בכותל, עשה צעדה ברגל, לקח לו כמה זמן שלקח, חזור הביתה למוצאי שבת, הוא כבר רוצה לחזור במונית. אפשר או אי אפשר? אפשר, זה כבר מוצאי שבת, מה הבעיה שנסע במונית? אבל הוא חושש שנהג המונית לא עשה הבדלה. אז איך אני נכנס למונית שלו אם הוא לא עשה הבדלה? אז רצה אחד מפוסקי הזמן להגיד, יש לי פתרון לפי רבי עקיבא איגר. מה הפתרון לפי רבי עקיבא איגר? נגיד לו שבוע טוב, הוא יענה לך שבוע טוב, ואז אומר, זה מזלמן, אומר, רציתי לי איזה, לא, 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 לא. גם אם היית הולך לרבי עקיבא איגר, מה אתה אומר לרבי עקיבא איגר? שמה צריך לעשות? לשבח את יום השבת. כלומר, כשאמרת שבת שלום, אז דיברת על משמעות השבת. כשאמרת שבוע טוב, דיברת על משמעות השבת. רק ברכת אותו שיהיה לו שבוע טוב, זו ברכה מאוד מנומסת ועניבה, אבל זה לא קשור לשבת. ולכן גם לפי רבי עקיבא איגר, ואם היינו מקבלים את דבריו, ודאי אי אפשר להגיע למסקנה שבוע טוב. טוב, זה אני אומר לך, בלפול הבאמה, זה בהחלט דבר נחמד, כן. יכול להיות שסברת רבי עקיבא איגר קשור לתחילת דברי הרמב"ן, והרמב"ן רק דורש שתזכור את השבת בכל יום, תזכיר ששבת זה יום אחד, גם בלי לשבח אותו, אז אולי גם בשבת עצמו יש מימד מסוים שלו. אוקיי, מצוין, אבל אז אתה אומר, זה הפוך לרבי עקיבא איגר, כי אז ודאי שלא יוצאים בזה לכולם, אם תבין ככה. הרישא של דברי הרמב"ן, של זכור את יום השבת, אז בדיוק הפוך, אז לפי דבריך ברור שלא יוצאים באמירת שבת שלו.
למה? כי זכור את יום השבת, כאילו זה בעצם זה שאתה אומר ש... אבל זה לא מצוות קידוש לפי הרמב"ן. מצוות זכור את יום השבת היא לא מצוות קידוש, מצוות קידוש לפי הרמב"ן היא לקדשו. לקדש אותו, כמו שמקדשים את החודש, כמו שמקדשים את היובל, ואומרים לקדש השבת. אולי רבי עקיבא גם עושה את זה חיבור מלאם. אוקיי, אולי, אני יודע הפוך. אני חושב שלפי דבריך אתה צריך להגיע למסקנה הפוכה. כן, עכשיו עוד הערה? כן. אם אני אומר לנהג מונית הזה שבוע טוב, כלומר, סליחה, שואל אותו איזה יום היום, ואומר לי מוצאי שבת. תמיד. אתה צודק. רואים שהבנו, בסדר? את הניגוד. בסדר? זה בדיוק היה המשמעות, לדבר על השבת, ולא לדבר על השבוע שמתחיל לאחריו. מעניין הולך ומתקצר, אני רוצה לגעת בעוד שתי ניגוד. חידוש בליל שבת, כידוע, נפתח באמירת, רכול השמיים וארץ וכל צבאם, הפסוקים שקראנו השבת בשבת בראשית. במקור הדברים, בגמרא מסכת שבת, בדף קוף ביטט, ושוב, אם פתחנו לפרק לרבי אליעזר, אז גם כאן בגמרא אנחנו מוצאים דברים באמת מיוחדים במינם ונפלאים על המשמעות של אמירת ויחולו בליל שבת, ובעצם מה שמביא את המלאכים אלינו הביתה כדי שיברכו אותנו שנזכה לקדושת השבת וכל שבת, קשור לעניין הזה של אמירת ויחולו, אבל הדגש המרכזי הוא שמעלה עליו הכתוב כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. והעובדה שאמירת ויחולו היא אמירה כל כך חשובה ומרכזית, הובילה או מובילה אותנו להזכיר ויחולו יותר מפעם אחת בליל שבת, ואנחנו מזכירים שלוש פעמים ויחולו, פעם ראשונה בתוך תפילת העמידה, פעם שנייה לאחר תפילת העמידה, ופעם שלישית בקידוש. וזה באמת קשור למרכזיות של אמירת ויחולו. אבל באמת, למה חוזרים לומר ויחולו אחרי התפילה? אז בדבר הזה יש מחלוקת בין הראשונים, יש ראשונים שאומרים שזה משום, כמו קודם יום כיפור, אבל סתם יום טוב שחל בליל שבת, אז לא אומרים ויחולו בתפילת העמידה, אומרים אתה בחרתן, ולכן לא מזכירים ויחולו. ולכן משום יום טוב שחל בשבת יקנו לומר ויחולו, אבל הרבה ראשונים, וכך מובא בשולחן ערוך אומרים, חוזרים לומר ויחולו משום יום טוב שחל להיות בשבת שהם אומרים אותו בתפילה, גם להוציא משאינו יודע, ואומרים אותו בקול רם ומרומם. כלומר, מעבר לשיקולים הללו של להוציא מי שאינו יודע, או יום טוב שחל בשבת, יש עניין לומר ויחולו בציבור. יש עניין שחוץ מהויחולו שאתה אמרת בתפילת הלחש, צריך לומר ויחולו בציבור, הוא מסביר התז, לפי שבזה אני מעידים לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, ודין העדים בעמידה. וסיים הטור ואומרים אותו ביחד. ועל כן נראה לי אומר התז, ביחיד המתפלל, אין חוזר לומר ויחולו, ואין עדות ליחיד, ועדה שלמה בעינן להעיד לקדוש ברוך הוא דהיינו עשה. האם מישהו מכיר את המנהג הזה שיחיד לא אומר ויחולו? מישהו קצת העריך בפסילתו, ואז מה הוא עושה? לבקש מהחבר, מהשכן שיאמר אותו ויחולו. האם זה מה שכתוב בתז? לא. תז אומר שיחיד לא יאמר ויחולו, כי צריך לומר ויחולו בעשרה. זה דבר שאנשים אולי, זה הגיע לנו עכשיו הקורונה, שמתקבלים במיליונים מאוד מצומצמים בכל מקום, מעטז משמע שלא להתחיל ויחולו לפני שיש עשרה שעונים, כי ויחולו צריך לומר בעשרה. אז נכון, עטז מדבר בביטויים של עדות ודין העדים בעמידה וכולי, אבל כוונת עטז צריך לומר את זה בציבור, ביחד, לא בזוג. אז למה בכל זאת יש אותם אנשים שמחפשים חברותא שיאמר איתם ויחולו? זה כוחו של רבנו החפץ חיים, זה כוחו של המשנה ברורה, כי המשנה ברורה מעתיק את עטז ומוסיף עוד שלוש מילים ואומר, ועל כל פנים יהיה בשניים. בדבר הזה אין מקורות, בראשונים או בפסוקים שכתבו למשנה ברורה אין איזה מקור. אבל הואיל ויצא מפי הגבורה, הואיל ויצא מפי המשנה ברורה, אז רבים רבים מקפידים. כי המשנה ברורה הבינה, אם יש כאן דין עדות, אז גם אתה לא יכול לומר בעשרה, כי אתה הרבת בתפילתך, ובינתיים הציבור כבר אמר ויחולו, לפחות אמר ויחולו בזוג, אבל צריך לדעת, זה חידוש של המשנה ברורה, ולא כולם קיבלו את הקידוש הזה, אז אני מפקפק בו. מתגלגל קצר של אבו שרוויץ, שגם כן לא לגמרי מסכים עם העניין הזה, שצריך ממש לומר בשניים, בעמידה וכולי, כי כל מה שאמרו שזה כאין עדות, אז כוונה קשה למצוא את המילה המדויקת, אבל זה לא עדות שצריך לעשות לחקירה ודרישה בבידים, של שני עדים, בעמידה וכן הלאה. אלא באמת להעיד על הקדוש ברוך הוא, להעיד על מעשה בראשית. לכל פנים, אחרי שאמרנו בתפילה פעמיים, אומר הרמב"ם מן הפשוט וכל ישראל לקרוא תפילה פרשת ויחולו, ואחר כך מברך על היין, ואחר כך מקדש. אם אמרתי שלא מתייחסים לזה כעדות גמורה, אז את ההדרכה של החידה כאן במקור 33, עוד יש שצריך להפיד, אומר החידה שלפני שאומרים ויחולו צריך להערר בתשובה. אגב כך, באמת אני נוהג כשאני עורך חוקות, אז אני תופס את שני העדים ואומר להם, אתם צריכים לחזור בתשובה, הרי רשע פסול לעדות. וכולם כמובן בפסקת קשרים צדיקים ותאורים, ובכל זאת אני תמיד אומר לעדים שאתם עכשיו צריכים להערר בתשובה.
כך נהגו רבי. אומר החידה, כל פעם כפי שאתה עושה קידוש, אתה צריך להרד בתשובה, שכן אתה הולך עכשיו להעיד. אז נכון, אין כאן בשניים, קידוש אומר כל אחד לבד, ברוב העדות, יש מנהגים שאומרים כל המשפחה ביחד, אבל, כל פנים, הקידוש באמת, יש בו מימד מאוד משמעותי של עדות, והערה אחרונה בהקשר הזה, מי שלא עשה קידוש בליל שבת, יכול לעשות קידוש כל היום, לא יכול, אלא חייב לעשות קידוש כל היום. אני אף פעם לא נשאלתי את השאלה הזאת מאדם פרטי, אבל מתחילים בצבא, כמה וכמה פעמים זה קרה, שהיו בפעילות מבצעית כל הלילה, ובפועל לא יכולים להיות לעשות קידוש, ולכן עושים קידוש ביום. אז כשעושים קידוש ביום, לא אומרים בייחוד, כך מפורש בראשונים, כך מעתי גם הרימה, שכאשר עושים קידוש ביום, לא אומרים בייחוד, לא נשארנו ממש דקות ספורות, כדי לגעת בעוד נקודה אחת אחרונה, והיא קשורה לנוסח הקידוש. אז אמרנו שבייחוד הוא זה שפותח את הקידוש, אבל אחר כך מברכים כמובן את ברכת מקדש השבת. ובכל זאת, בפרטי הניסוחים, יש מחלוקת גדולה בין הראשונים ובין הפוסקים, והדברים כנראה קשורים לסודות נפלאים. אז אנחנו בדרך כלל עלינו עסק במסתרות ולא לומדים קבלה, אבל מדי פעם פוגשים בעיקר בהקשרים כאלה, פוגשים שממש גדולי הפוסקים שמפיהם אנו חיים, השולחן ערוך, המשנה ברורה, המגן אברהם, ושאר האחרונים, ממש מצטטים ענייני קבלה מאוד מאוד מעמקים, כמו למשל הרימה שמביא את המנהג, שנראו כמעט בכל המקומות, שלא פותחים את הקידוש בברכולו, אלא פותחים את הקידוש, יפה מאוד, יום השישי, למה מזכירים יום השישי? יודע למה מזכירים יום השישי לפני ברכולו? כתוב מפורש ברימה, בואו נראה, צריך להקים, אומר הרימה, כי מתחילים יום השישי ברכולו השמיים ונרמז השם בראשי דבות. יום השישי ויקחו לו השמיים זה ראשי תיבות של שם הוואי. עוד פעם אני אומר, לא היית מצפה, היית מצפה למצוא עוד דרשה כזאת, וזה ספר דרוש, וזה ספר שבידור, רבותיי, זה הלכה ברימה. שבאמת צריך להבין שכאשר אתה עומד להעיד על שבת ואי נפש, להעיד על הבריאה בשישה ימים וביום השביעי שבת ואי נפש, אז ממש אתה רואה למי גדל לך שם הוואי. גם בלי לדבר על כוונות, על כוונות וכוונות האריזה בקידוש פרימה לבחינה. אז אם כן, נקודה מעניינת, והמגן אברהם, כמו שאמרתי, מצטט את דבריהם של רבים מן המקובלים, שמסבירים שבקידוש יש בסך הכל 70 תיבות. האם בקידוש יש 70 תיבות? אז באמת פרשת ויחולו יחד עם יום השישי בדיוק 35 תיבות, ומי שפה בין עדות המזרח, נפתח סידור, יראה שבאמת בקידוש יש בדיוק 35 מילים. כדי שבסך הכל תהיינה 70 מילים. הקידוש של האשכנזים הוא טיפה יותר ארוך, כי מוסיפים עוד כמה מילים, כמו כי הוא יום. נכון, יש פה מישהו מעדות המזרח, אנחנו אומרים, תחילה למקרה קודש, ספר יציאת מצרים, האשכנזים אומרים, כי הוא יום תחילה למקרה קודש, כלומר מוסיפים עוד כמה למקרים, ולכן מי שיפתח סידור אשכנזי זה לא יוצא בדיוק 70, אבל יש כאלה שרצו בכלל להגיע לעין ב' ולא ל-70, 70 זה בגימת מילה יין, נכנס יין ויצסות וכו' וכו', ויש מקומות שם של עין ב', כבר לא נספיק לדבר על כל הדבר הזה עכשיו, אבל רק לציין שהחשיבות הכל כך גדולה של הקידוש שדיברנו עליה, באמת בא לידי ביטוי גם באותם דקדוקי ניסוחים וממש התעכבו על כל פרט ועל כל מילה. בכל זאת רוצה לסיים בהערה באמת באמת נפלאה ומתוקה של ארוך השולחן. אנחנו עכשיו נמצאים ממש במוצאי ראש חודש לא חשוון אלא מר חשוון. אני יודע מה שכתוב בכל ספרי החסידות, מר חשוון נפשון רכושי מרח שוון ספקתי. כלומר השפתיים עדיין ממלמלות, עדיין שרות, תפילות ושירים וכל מה שהיה בחגי תשרי, ומשם מגיעים לחודש מר חשוון, ולכן אני חושב שדברי ארוך השולחן, כשאנחנו מסיימים עכשיו באמת סייר, כל פעם אומרים, בוא, החגים עוד נמשכים, עד שבת בראשית, עד ראש חודש, זהו, עכשיו באמת סיימנו עם החגים ויוצאים אל החורף, ואומר ארוך השולחן, אני חושב, הערה באמת נפלאה. הוא מביא את כל הדיונים הללו לגבי כמה תיבות בדיוק יש בקידוש, איך בדיוק סופרים את המילים וכן הלאה וכן הלאה, ואז עוד הבדל בין אשכנזים לספרדים, זה האם אומרים בקידוש, כיוונו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים. אשכנזים אומרים את זה וספרדים לא. השאלה האם באמת צריך להזכיר את עניין כיוונו בחרת, האם צריך להזכיר אתה בחרתם. ואומר על הדבר הזה ארוך השולחן כך. ויש מי שכתב ולכן הם אומרים בתפילת שבת אתה בחרתם מכל העמים. משום דבר השבת נצטוו במראה ועדיין לא בחרנו לגמרי עד אחר מדינת התורה. ולכן יש מתרעמים על הנוסח כיוונו בחרת ואותה נקדשת, כמו שאמרתי, בסידורי עדות המזרח זה לא מופיע. אומר ארוך השולחן, אני תמה על טעם זה, וכן גם בפסח למה לומר אתה בחרתם, הרי זה היה לפני כן. אבל אז אומר את המשפט הבא, ובוא רציתי לסיים. ועוד כבר בערנו בריש סימן ריש מבין, בתחילת הלכות שבת. דעל שבת שייך יותר לומר שבחר בנו, מפני שבשבת כל הברואים שייכים, שהיא זכר למעשה בראשית, מה שאין כאן המועדים, אין להם שייכות כלל וכן כאן. כלומר, ברור שגם בשבת יש מימד של בחירת ישראל. אם כן, אנחנו חשים את תחושת אתה בחרתנו, הביטוי אתה בחרתנו,
הוא ביטוי מיוחד לחגים, הוא ביטוי שכבר אנחנו מתגעגעים אליו. אומר ארוך השולחן, אמנם האמת, ובכל יום שייך לומר אתה בחרתן וראיה ברורה לזה, שהרי אנו אומרים בכל יום בברכת התורה אשר בחרבנו מכל העמים. ואתם, ובשבת יש הקדמות אחרות בתפילה שהם אלה שנוסעות את המסר של אתה בחרתן. אומר ארוך השולחן, לצדכם מחגי תשרי, ואתם כבר מתגעגעים לאתה בחרתנו, אתה בחרתנו כסיסמה שמבטאת את תושת החגים, אל תשכחו שכל בוקר בברכת התורה אומרים אתה בחרתנו. החגים נגמרו ולנו נשארה התורה. ותחושת אתה בחרתנו שכל כך מיוחדת לחגים, ובוודאי מופיעה גם בקידוש מהאורך השולחן, התחושה הזאת מפעמת בנו גם כאשר אנחנו עוסקים בלימוד התורה, שבחרבנו מכל העמים נתנו את תורתו, ערב טוב וכמובן.